בפרק ג', משנה א', אומרת המשנה, רבי עקיבא בן מהלל אל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. המשנה מפרטת את כל התשובות לאותן שלושה שאלות. אבל אנחנו היום נתרכז רק בשתי מילים דין וחשבון וכל המפרשים שואלים שאלה הכי פשוטה שיכול להיות הרי בעצם שעושים דין לפני זה עושים את החשבון מה היה הפשעים שלו מה החטאים שלו ולפי זה פוסקים את הדין למה המשנה פה אומרת דין וחשבון? אותו שאלה יש באותו פרק במשנה טז. המשנה אומרת שכל דבר שבן אדם עושה בעולם נכתב, ולכל מעשה שבן אדם עושה יש מקום, יש מקום בעולם, זה לא סתם עובר. ואומרת המשנה, והכבאים, השליחים של הקדוש ברוך הוא מסתובבים בכל יום. וחס ושלום אם בן אדם עשה מעשה שהוא לא צריך לעשות באה המשנה ואומרת ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו מה הפירוש מדעתו ושלא מדעתו? בפשטות יש לפעמים שבן אדם הוא אומר אה ah, הדבר הזה קרה לי אתם, אני יודע למה בגלל שעשיתי את זה ואת זה אבל יש לפעמים שאני לא יודע בכלל שלא מדעתו, שקורה לנו משהו, למה זה קרה לי? מה הסיבה לזה? מה עשיתי? אז זה מה שאומרת המשנה, נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. אבל פה באה השאלה הגדולה, היה צריך להיות מדעתו או שלא מדעתו. כשאנחנו אומרים מדעתו ושלא מדעתו, הפירוש שבכל מקום שנפרעים מאיתנו, שקורה לנו משהו, זה מדעתו, אנחנו מבינים למה ולא מבינים איך זה יכול להיות. אז בואו נראה היום ביאור נפלא של הבעל שם טוב. אנחנו יודעים את האמרה המפורסמת שהבן אדם שהכי אוהב אותנו, והכי עושה לנו טוב זה אנחנו עצמנו. אבל גם השונא הכי גדול שלנו, שעושה לנו הכי הרבה בעיות, זה אנחנו. בואו נראה למשל כשמישהו פגע בי, מישהו כעס אליי, מישהו ביטל אותי, מישהו עשה דבר שהזיק לי. יש אנשים שזוכרים את זה כל החיים שלהם. דבר שיכול להיות כבר היה לפני שנה, שנתיים, שלוש, זה לא משנה לגמרי, זה פוגע בבן אדם והוא לוקח את זה בלב שלו וסוחב איתו כל החיים שלו לפעמים. מי עושה את זה? הבן אדם עצמו. לא, לא, לא לפני זמן דיברתי עם רב מיוחד מאוד. אבל הוא אומר לי, יש לי פצע בלב שקשה לי להתמודד איתו. מה? כשהייתי קטן, בכיתה ז', ואבא שלי בא אל המורה ושוחח לי, ואז המורה אמר, כן, שאני בסדר, אז הוא אומר, אבל הוא מהטובים? אז הוא אומר לו המורה, הוא לא מהטובים, מכיוון שאין לו ראש טוב. אז הוא עושה מה שהוא יכול. ואני עומד בצד ושומע את זה, וזה היה לי חץ בלב. ולאותו רב יש ראש נפלא. וגם אם אין לו ראש טוב, אז מה, הוא עשה את מה שהוא יכול לעשות, אבל זה פגע בו. אז זה הבן אדם עושה לעצמו את הכי טוב שבעולם, מצד שני הוא עושה את הכי רע שיש. ובא בעל שם טוב ואומר תבר נפלא. ולפני זה אני רוצה להקדים הקדמה שכולנו מכירים את הסיפור עם המלך דוד ובת שבע. וסתם הקדמה פשוטה, הרי אנחנו יודעים שכתוב שמי שאומר דוד חכתה, אינו אלא טועה. מה שכתוב שהיה בנקודה מסוימת אצל המלך דוד זה רק לפי ערכו, לפי הניקיון שלו, לפי הקדושה שלו, לפי הטהרה שלו, גם נקודה קטנה זה נחשב נקודה גדולה. כמו שביהלום יקר, שיש איזה VVS, Very Very small דבר, נקודה קטנה, זה מוריד את הערך מאוד. אז בואו נקרא ביחד את מה שכתוב בספר, בספר שמואל. וישלח השם את נתן, נתן הנביא, אל דוד, ויבוא אליו. ואז הוא מספר לו סיפור, ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד עני, ולעשיר היה צאן ובקר המון, ולרש אין כל כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה, והיא גדלה אימו בבית, ועם בניו היא הייתה גדלה. היא אכלה מהלחם שלו, מכיוון שלא היה לו לחם אחר. מהכוס שלו היא שתתה, והיא שכבה איתו באותו מיטה, מכיוון שלא היה לו איפה להכניס אותה. ותהי לו לא כבת. ואז בא איזה הלך, בן אדם שעבר, ובא לעשיר. והשיר הזה רצה להכין לאותו אורח, לאותו בן אדם, אוכל. והוא לא רצה לקחת מהצאן שלו, מהבקר שלו, שהיה לו המון. הוא לקח את כבשת הרש, הכבשה של האיש העני הזה, ושחט אותה ונתן אותה לאותו אורח. ושואל אותו, נתן הנביא, אז מה הדין שלו? בא, בא הנביא ואומר, ואיחר אף דוד באיש מאוד. ויאמר דוד אומר אל נתן, חי השם, כי בן מוות האיש העושה זאת. איך הוא עשה כזה דבר? למה? בגלל שהוא עשה דבר מושחת. יש לו צאן, בקר והכל, והוא מה? והוא לוקח את הכבשה שלו, איש העני הזה שיש לו רק אחת. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. זה בדיוק הסיפור שלך, הסיפור עם בת שבע. ואז יש לנו את המשפט המפורסם. ויאמר דוד אל נתן, חטאתי להשם. דוד לקח את האשמה. לא כמו שיש אנשים שמתחילים להסביר ולתרד, זה בדיוק הוא לקח את האשר. וכאן באה השאלה הפשוטה, למה נתן צריך להביא למלך דוד סיפור, ואחרי זה הוא אומר את הסיפור זה בדיוק אתה? הוא יכול להגיד לו סתם. ובוא נגיד אם דוד לא היה אומר מה שהוא אמר, אלא הוא היה מצדיק את אותו אשר. אז לכאורה דוד <tavid> לפי ערכו, כמו שדיברנו, <אז> לא היה איזה נקודה של פגם מסוים. <אז> אומר הבעל שם טוב כאן כלל עצום. כאשר רוצים לשפוט בן אדם, בהשגחה פרטית מביאים לו מקרה דומה לזה, שעושה מישהו אחר, והוא צריך לפסוק על מישהו אחר. וברגע שהוא פוסק על מישהו אחר, הוא בעצם פוסק על עצמו. לכל אחד מאיתנו שאני פוסק משהו על מישהו אחר, בשמיים מסתכלים, רגע, אתה גם בבחינה מסוימת עשית את זה. אולי לא אותו דבר בדיוק, אבל יש איזה צד השווה שבזה. ואדם צריך מאוד להיזהר שאתה פוסק על מישהו אחר, אתה פוסק על עצמך. ולכן מאוד מאוד צריך להיזהר מה שהרבה אנשים אומרים לא מגיע לו מה שיש לו למה הוא מקבל את זה? כשמישהו עושה משהו לא טוב אומרים אי שהשם יעשה לו כך וכך מאוד מאוד צריך להיזהר למה? אומר אבל שם טוב אתה פוסק על עצמך אתה קובע את הפסק דין וזה הפירוש מה שאמרנו במשנה לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אז זה הדין וחשבון, אמרנו שהפוך צריך להיות. מה שאתה פסקת על השני, לפי זה עושים את החשבון שלך, ולפי זה יפסקו את הפסק. דין, הדין שלך, לא הדין של הבית דין, הדין שלך ולפי זה פוסקים את החשבון. יש סיפור נחמד מאוד, שפעם היה בבית משפט אמריקאי, האשימו בן אדם ברצח. והיו הוכחות מסוימות שהוא רצח, אבל לא מצאו את הנרצח. ואז הלכו לבית משפט, היו את החבר'ה המושבעים את השופט, והביאו את כל ההוכחות שהיה להם שהוא רצח. אותו זה שנאשם ברצח לקח איזה עורך דין מיוחד חכם. אותו עורך דין שצריך לעשות את הנאום האחרון שלו הוא בא ואומר, אתם המושבעים, אתם צריכים לפסוק את הדין. וכמובן, אם רוצים לפסוק על מישהו שהוא רצח, אתם צריכים להיות 100-100 אחוז. אם יש לכם רק 80 אחוז או 90 אחוז, אתם לא יכולים לחייב בן אדם מיתה. אני רוצה לומר לכם, אתם טעיתם מאוד. הוא לא רצח. ואני אוכיח לכם, אני אוכיח לכם שזה לא נכון. מה שעכשיו, רבע לשמונה, שכולם הסתכלו על הדלת, אני סיכמתי מה נרצח, שאתם אומרים שהנאשם רצח אותו, אני סיכמתי אותו בשמונה בדיוק, הוא ייכנס להיכל בית המשפט. אתם תראו איך שאתם חיים בפנטזיה, הוא לא רצח בכלל. יכולים לתאר את הפצצה שהוא זרק לנו. וכל האנשים כבר מעכשיו מתחילים להסתכל לפתח ומסתכלים על השעון, מתי מגיע הזמן. ובאה שתי דקות לשמונה, דקה לשמונה, שמונה, לא קורה שום דבר. וכולם מסתכלים, רגע, תחכו, כנראה הוא מאחר קצת. ועוד דקה, עוד דקה, עוד דקה, עשר דקות כולם במטר והוא לא בא. ואז העורך דין זורק את ההברקה הנפלאה שלו. אומר, אתם הסתכלתם לראות שהוא נכנס בשמונה, זאת אומרת שהיה לכם בראש איזה סיכוי, איזה מחשבה שבאמת הוא חי וקיים והוא לא נרצח. איך אתם יכולים לפסוק על הנאשם הזה שהוא רצח אם אנחנו רואים בחוש שגם לכם יש ספק? פסססס, גאונות. ואז השופט אמר שכל המושבעים הולכים החוצה, מתייעצים. לא לקח הרבה זמן, עשר דקות, והם חוזרים בחזרה. והם פוסקים, הוא הרוצח. ואז העורך דין, איך זה? הרי דיברנו עכשיו שאתם לא בטוחים. הם אומרים, נכון, אבל אני אגיד לך, אנחנו בטוחים. למה? כשאמרו כולם להסתכל בכניסה, לראות שהנרצח בא, אחד מהמושבעים הסתכל על הרוצח, והוא לא הסתכל על הדרך. אם הוא לא יסתכל על הדלת, סימן שהוא היה בטוח שזה לא יכול להיות, שהוא באמת כן ירצה. זה הדבר הגדול שבן אדם שופט את עצמו. וזה מה שאומרת המשנה השנייה, מדעתו ושלא מדעתו. אנחנו שאלנו, היה צריך להיות, לכאורה כתוב, מדעתו או שלא מדעתו. לא, זה מדבר על אותו דבר. מדעתו זה שהוא פסק על מישהו אחר. לא על עצמו, הוא פסק על מישהו אחר. ולפי מה שהוא פסק על מישהו אחר, פוסקים עליו. והוא לא יודע למה פסקו עליי ככה. שלא מדעתו. מכיוון שזה היה מדעתו אצל מישהו אחר. אבל פה באה שאלה הפשוטה. יש לנו בתורה מצווה של הוכיח תוכיח את עמיתך. ויש לפעמים אפילו מקרים אם שבן אדם לא מוכיח החטא חס ושלום עובר עליו, מכיוון שאם היית מוכיח היית יכול לעצור אולי את החוטא לעשות משהו. אם אני רואה שהילד שלי עשה משהו לא טוב, אז אסור לי לשפוט אותו? אם אני רואה מישהו שחלילה מדבר לשון הרע, צועק על מישהו, לפי הדברים שלנו עכשיו, רגע, רגע, אל תפסוק, אל תפסוק. אם אתה תפסוק משהו על מישהו אחר, אתה פוסק על עצמך? כשאני שומע שהמורה או המורה או אדם מסוים עשה איזה טעות, ופקע במישהו, או שגנב ממישהו, או ששיקר מישהו בעסק שלו, האם אני לא חייב ללכת ולהגיד לו, תשמע, זה לא בסדר מה שעשית. האם אני לא חייב לפעמים ללכת לרב, או למישהו שאני יודע שיש לו השפעה עליו, ולומר לו את זה, תשמע, הוא עשה משהו לא טוב? אם אני פוחד שכל דבר שאני אפסוק על השני בא עליי, <laughs> אז אין את כל המצווה של הוכיח תוכיח את עמיתך. ועוד יותר אומרת התורה הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא מכיוון שאם אתה לא מוכיח חס ושלום, לך יש את איך אתה שותק, איך אתה שותק על כזה דבר. אבל בואו נראה עוד שאלה עוד יותר קשה. יש לנו את הפסוק המפורשם, המפורסם בתורה בספר ויקרא, בצדק תשפוט עמיתך. אומר רש"י, מה זה בצדק תשפוט עמיתך? כמשמעו. מה זאת אומרת? כשאתה רב, כשאתה פוסק או ששואלים אותך, אתה צריך בצדק, בלי פרוטקציות. לכן על פי ההלכה, אם שני הבעלי דינים בא ואחד הוא עשיר, הולך בגדים יפים והשני בגדים של עני, אסור לך לשפוע, את הצריך, ששתיהם ילכו להלביש את אותם בגדים. אם אפילו אותו בן אדם, אחד מהבעלי דינים, עזר לך, נתן לך הלוואה, אפילו יש שהוא נתן לך טרמפ, שאלה גדולה אם אני יכול להיות פוסק, מכיוון צריך להיות בצדק. אז רש"י אומר בצדק תשפוט את המתיחה כמשמעו. אומר רש"י דבר אחר, עוד פירוש שאומרת הגמרא בסנהדרין דף ל"ב, דן את חברך לכף זכות. מה זאת אומרת? אם אתה רואה בן אדם שעשה משהו, עשה משהו לא טוב. תדון אותו לכף זכות. אתה לא יודע בדיוק מה הסיפור, ואנחנו, כל אחד מאיתנו מכיר את זה מאוד מאוד. שהרבה פעמים אני בטוח שמישהו עשה משהו, וכשאני רואה את כל הסיפור, אני שומע משהו אחר לגמרי. היה, היה לפני כמה זמן, באחד הבתי כנסיות בארץ ישראל, יש כוסות פלסטיק לשתייה קרה של מים, וכוסות נייר לשתייה של קפה ותה. ומכיוון שהכוסות של הקרטון עולות יותר, יש פלקט גדול, לא תגזול, בשביל לקחת כוס מים, להשתמש בכוסות פלסטיק ולא בכוסות נייר. ומישהו רואה בן אדם שנכנס לבית כנסת, עומד מול הפלקט הזה, קורא אותו, לוקח כוס נייר ושופך מהמכשיר מים ושותה. ועוד פעם לוקח את אותו כוס, ושוב פעם. הוא לא מבין, הוא קורא את הפלקט שעשו. שתיקח כוס פ... פלסטיק, למה אתה לוקח כוס נייר? אז הוא הולך לבן אדם, ואומר לו, תסלח לי שאני... אני רואה שאתה קורא, אתה לא רואה מה שכתוב? הוא אומר, ברור, אני רואה. אז איך אתה עושה? הוא אומר, פשוט מאוד. אני באתי מהדרך, אני רוצה לשתות כוס קפה. אבל לפני זה רציתי לשתות כוס מים, אז אמרתי לעצמי, למה אני צריך לקחת גם כוס פלסטיק וגם כוס... קרטון, אני אקח כוס אחת של קרטון ואני אשתה את המים וגם את הקפה. הבאת את חברך לכף זכות. אבל רגע, את לכאורה שתי הפירושים האלה סותרים איך אתה מפרש את שתיהם במילה בצדק תשפוט אמיתך. כאן יש מסר חשוב מאוד לכל אחד ואחד. אני יכול לשפוט את המעשה ואני יכול לשפוט את האדם. כשאני רואה בן אדם שעשה איזה מעשה מסוים, שהוא לא בסדר, הוכח תוכיח את עמיתיך, ואתה אומר לו, המעשה הזה שעשית, שצחקת ממישהו, שלכלכת על מישהו, זה לא טוב. אבל אתה לא שופט את האדם. האדם, אולי כך הוא רע, אולי כך הוא התחנך, אולי הוא לא הבין את מה שהוא עשה, אולי הוא חשב שבצחוק מותר לפגוע בשני, מאה אלף סיבות יכול להיות. אתה לא פוגע בבן אדם, אתה לא שם חותמת על הבן אדם. אתה רק קובע את המעשה. אז שתי הפירושים אמת. בצדק תשפוט אמיתיך כמשמעות, אתה פוסק את המעשה אם זה כן טוב או לא טוב. אבל את האדם, את החבר שלך, וידן לקו זכות. וכאן עוד יותר עמוק. כמה שאני יותר לא שופט את הבן אדם, כמה שאני יותר אוהב את הבן אדם, כמה שאני יותר רוצה לעשות טוב לבן אדם, הוא יקשיב יותר לביקורת שלי על המעשה שהוא עשה. מכיוון שהוא מרגיש שאני לא רוצה להוריד אותו, לא רוצה להשפיל אותו, לא רוצה לבטל אותו, רוצה לעזור לו. ואז אם אני בא ומוכיח אותו מאהבה, זה לגמרי משהו אחר. עכשיו, אם מותר לומר, ועוד פעם, בשיא הפחד והזהירות, שדוד המלך, לפי הגדלות הנפלאה שלו, מה אומרת, מה כתוב בנביא אחרי שהנביא נתן, אמר לו את הסיפור הזה, מה הוא עושה? ואיחר אף דוד באיש מאוד. דוד באיזשהו נקודה שפט את האדם. ויאמר אל נתן חי השם כי בן מוות האיש העושה זאת. לכן מאותו סיפור של המלך דוד לומד אבל שם אותו ואת הכלל הגדול מה שאתה שופט את האדם השני, אותו דבר עליך. מותר לך לשפוט את המעשה, אבל לא את הבן אדם. ולכן מאוד צריך להיזהר לפעמים אנחנו אומרים, אתה שקרן. זה שקר. אתה מושחת. המעשה הזה היה לא בסדר. וכמה שאני מסתכל על הבן אדם שהוא לא שקרן, אלא מה שהוא אמר, הדבר הספציפי הזה הוא שקר, הוא מקבל אותי. יותר. למה אני רואה אותו לבן אדם טוב. לכן תראו מה שהתורה אומרת לנו לפני המצווה של הוכח תוכיח. לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. בתוכחה שלך לא יהיה שנאה. לא יהיה איזה הנאה לפעמים שבן אדם מוכיח את השני, הוא, הוא מרגיש הנאה, הוא פחות ממני, אני מעליו, אני יותר טוב ממנו. תפסתי אותו, מצאתי אותו. זה לא, זה לא. אל תסתכל שאתה מוכיח את השני שאתה מעליו. שאתה מוכיח את השני מצד כאב. כואב לך שהוא עשה את המעשה פלוני, זה לא מתאים לבן אדם הזה. הוא בן אדם מיוחד, איך הוא עושה כזה דבר. ולפי זה נשמע גמרא שכל אחד צריך לחקוק את זה. הגמרא מסרת שבת תקכז אומרת תנו רבנן. אדן חברו לקו זכות, דנין אותו לקו זכות. כמו שהבעל שם ת' אומר שאם אתה שופט לפי זה שופטים אותך, אבל יש בזה מעלה עצומה, שאתה שופט את השני לכף זכות, אוטומטי זה בא עליך. אוטומטי זה גם חוזר עליך, דנים אותך לקו זכות. למה באמת הכלל הזה תופס? זה אולי, אם ירצה השם, נדבר בפעם הבאה, בשיעור אחר, ביאור נפלא שהרבן מסביר למה זה באמת ככה. אבל בפשטות, למה זה ככה? מכיוון שמידה כנגד מידה. ועכשיו נראה עוד גמרא מעניינת מאוד שמסביר אותה רב נחמן מברסלב, לפי הכלל של הבעל שם טוב. זה גמרא שהביעור לא פשוט, אנחנו צריכים לפתוח מאוד את הלב שלנו, את הראש שלנו, בכדי לקלוט את זה. וכל אחד צריך לקלוט את זה לפי הערך שלו. ויש אנשים שבמחשבה ראשונה זה לא נכון אם יגידו, אבל יש בכל אחד משהו מהם זה. זה גמרא, מסכת ברכות בדף ה עמוד ב'. אומרת הגמרא, רבי חייא בר אבא בא לרבי יוחנן, שהוא היה חולה, והוא שואל אותו, האם חביבין עליך איסורים? הוא שואל את רבי יוחנן, האם אתה מחבב את האיסורים? למה, אומרת הגמרא לפני זה, שיש בייסורים גם מעלות, זה מזכך את הבן אדם וכולי וכולי. אומר לו, אמר לו רבי יוחנן, לא הן ולא שכרן, אני לא רוצה לא אותם ולא את השכר שלהם. אמר לו, הב לי ידך, תן לי את היד שלך. הוא הביא לו את היד שלו, והוא הרים אותו, הוא ריפא אותו. ממשיכה מיד הגמרא עוד סיפור. רבי יוחנן עצמו היה חולה, ונכנס אליו רבי חנינה. ורבי חנינא שואל את אותו שאלה שרבי יוחנן שאל את רבי חיה, הוא שואל את רבי יוחנן האם חביבין עליך איסורין? אמר לו לא הן ולא שכרה, אני לא רוצה אותה ולא את השכר שלהם. אומרת הגמרא אותו דבר, הוא אמר לו, הב לי את היד שלך. נתן לו את היד, ריפא אותו. שואלת הגמרא שאלה פשוטה מאוד, למה רבי יוחנן לא אמר את זה לעצמו? אם רבי יוחנן אמר את זה לרבי חייא, למה פה הוא לא אמר את זה לעצמו, רק מישהו אחר היה צריך לומר לו. אומרת הגמרא, אין חבוש מתיר את עצמו. בן אדם לצאת מהבית סוהר הפרטי שלו, הוא צריך מישהו אחר. מסביר רב נחמן מברסלב את העניין הזה בצורה מאוד עמוקה. לפני זה אני רוצה לספר סיפור אישי. שזה קצת יפתח לנו את זה. לפני כמה שנים בא אליי איזה בן אדם, שמישהו שלח אותו, איש מאוד עשיר, שהיה חי פה, עבר לבריסל, איש שהוא ב... במצב נשים מאוד קשה. הוא אי תגרש מאשתו, בקי לא פשוטים, יש לו שני בנות שהוא מסוכסך איתן לגמרי, מחלוקות ו... בן אדם עשיר גדול, אבל הוא בדיפרסיה הולך מפסיכולוג לפסיכולוג, מפסיכיאטר לפסיכיאטר. והוא בא אליי. שוחחנו, דיברנו, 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 ואז אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, תשלח לי מה אני אומר לו. ואז פתאום עלה לי בראש את הרעיון שאני עכשיו אומר לכם. מה? אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אבל תעשה לי טובה, אל תיכעס. אל תיכעס, אני רוצה לשאול אותך שאלה ואחרי זה אני עוזב את החדר וניתן לך לחשוב וכשאתה תהיה מוכן אני אחזור. בבקשה, תשאל הכל פתוח, הוא אומר. אני באתי בשביל להיות פתוח. ואז אני אומר לו עוד פעם, אבל בבקשה אל תיכעס, לא מפתיע שאני לא כועס. ואז אני שואל אותו, מה אתה מרוויח מזה שאתה בדיפרסיה? שאתה דאון, שאתה בדיכאון, שאתה לא מוצא את עצמך. מה אתה מרוויח מזה, ריבונו של מה אתה מרוויח מזה? ואז הוא שכח לגמרי את ההבטחה שהוא הבטיח לפני דקה, ומתפרץ. אני מרוויח? אתה יודע כמה עשרות אלפי אירו שילמתי לפסיכולוגים פסיכיאטים בשביל לצאת מזה? אני מרוויח? אני רוצה את זה? אני שונא את הדיכאון שלי, שונא את הדיפרסיה הזאת. ואני מוכן לעשות את הכל בשביל הצפה, לכן אני באתי לפה. אני מרוויח מזה? התפרץ. אמרתי לו, סליחה, אני עוזב את החדר, תחשוב, כשתהיה מוכן, אני אעבור. לא זוכר כמה זמן עבר, אבל זה היה זמן. ואז הוא בא אל החדר השני ואומר לי, אני מבין. ואז אנחנו מתיישבים, ואז הוא פורץ בבכר. ואז הוא אומר, אני עכשיו קולט שזה שעשיתי גירושין כל כך מלוכלכים ופגעתי באשתי, זה שוכב לי על המצפון. אני מרגיש לא טוב, אני מרגיש שאני צריך לתקן את זה, למה עשיתי את זה, רבונו של זה שהסתכסכתי עם הבנות שלי, בנות קטנות, שאני מסוכסך איתן ולא מדבר איתן ורב איתן, אני מרגיש קטסטרופה עם עצמי, איך אני עשיתי כזה דבר? אבל אני לא מתקן שום דבר, אני נשאר בחור הזה. פתאום אני תופש את תת-הכרה שלי, עמוק בלב אומר לי, תהיה בדיפרסיה, אתה לא יכול לדרוש מעצמי. אתה לא יכול לבקש מעצמך, אתה לא מסוגל, אתה לא יכול לבקש ממישהו חלילה שאין לו רגליים שילך. אם אתה בדיכאון, אי אפשר לדרוש ממך דברים. תפסתי שבאיזשהו מקום אני רוצה את זה. באיזשהו מקום אני מחפש את זה, לברוח מהחיות שלי. וזה הרווח שלי. סיפור מאוד מאוד עמוק. אומר רב נחמן מברסלב בדרך מסתורית, לא תמיד זה גלוי לעין. לא תמיד המוח הפשוט שלנו קולט את זה. אנחנו קובעים את הגורל שלנו. אם עמוק עמוק בתוך הלב שלנו, בגלל כל מיני סיבות, אנחנו במרכאות רוצים את הבעיה שיש לנו. באיזשהו מקום, בלי שאנחנו מודעים לזה, אני מרוויח מזה. זה מעין חוק המשיכה, כוח משיכה. הרצון העמוק הזה שאני מושרש אצלי, שוכב את הדבר. כמו שיש לנו את הכלל המפורסם שהצמח צדק אומר, והרבה תמיד חזר על זה, תחשוב טוב, יהיה טוב. אותו דבר חס ושלום להיפך. אנחנו אלה שקובעים את הפסק דין מה יהיה בגורלנו. וזה בתת הכרה, ורוב הפעמים אולי זה לא מודע אצלי בכלל, אבל יש בזה, יש בזה אמת, יש לזה קשר תמימי. רבי יוחנן, אחד מגדולי החכמים,

בתת מודע תגיד את זה. אתה פותח את עצמך. אבל איך הוא יעשה, איך הוא, רבי יוחנן יעשה שזה באמת יהיה אמיתי? הוא אומר לו, תביא לי את היד שלך. יד אנחנו מכירים שזה מעין הבטחה. יד זה באיזשהו מקום מעין שבועה. אז הוא אומר לו, תביא לי את היד שלך. אני רוצה שזה יהיה אצלך רצון עמוק, פנימי, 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 פנימי. שזה יחדור לתת-הכרה שלך. שתהיה מוכן להרפות, להשתחרר מזה. וברגע שהוא נתן לו את התקף יד, הוא יתרפא. וכאשר הם עשו את זה, הם יראו לנו, איך שפתאום הבריאות שלנו, המצבי נפש שלנו, אנחנו באמת יכולים לשלוט על זה. אם אתה באמת לא רוצה אותם, ואתה יכול להיות מודע, להיות מודע מה שקורה אצלך פנימה, ואתה פוסק את הדין עליך, אתה משתחרר מזה. וזה המסר הנפלא שיש לנו מאותה המשנה. דין וחשבון וכל אחד ואחד מאיתנו יכול לשנות את החיים שלו זה לא קל, זה צריך לחדור לנפש שלנו, להיות מספיק פתוח עם עצמנו, לא להתבייש לראות את הראי מולנו אבל אם נעשה את זה נוכל לשנות הרבה הרבה דברים בחיים שלנו